וואו, אנחנו כאן, אי אפשר להאמין. זה קורה. וואו. אז ערב טוב לכולם. אני מודה לכולכם שבאתם להיות איתי הערב, ואני אגיד את המשפט שחיכיתי לו כל כך הרבה. בהקרנת הבכורה העולמית של הסרט נפקות, תמיהה. תודה. אני אגיד כמה מילים קצרות ככה לפני הסרט, נתרכז בסרט וביתר נעשה הכל. קודם כל, חבר הכנסת גדי יברקן, הוא כאן לא בגלל שהוא חבר הכנסת גדי יברקן, בגלל שהוא חבר, ידיד, והיה איתי בראשית הדרך במפגש עם הקהילה באתיופיה, קיבל משימות לתמוך, לעודד, לתווך, ולהגיד את הדבר החשוב ביותר שאמרת לקהילה, אולי אתה לא זוכר. חברים, התהליך שעומד בפניכם הוא ארוך, מורכב וקשה. לבית הישראל, יהודי אתיופיה מגונדר וטיגריי שאתם מכירים, זה לקח 150 שנה עד שהם זכו להכרה. חברים, נשימה ארוכה לפחות 5 שנים. בימים האחרונים, גדי, אפשר לומר, מוטרד ימים ולילות על ידי, והתגייס באופן מפתיע, ממש, לעזור לי לעשות את, להגשים עוד חלום, שעכשיו אנחנו בהצלחה חלקית שלו. התוכנית הייתה שגיבורי הסרט, נציגי הקהילה, אברה, בליינה ומיקי, שתכף תפגשו אותם על המסך, יהיו כאן איתנו. גדי לקח על עצמו התחייבות יוצא דופן של איש ציבור מול מנהל האוכלוסין של מדינת ישראל, שסירב לתת ויזה לאורחים שהזמנתי מהקהילה. בסופו של דבר, מה שנקרא סיכן את שמו הטוב, עבדתי כמו פקידה מתפקדת מעולה וחבר ללא הפסקה, והתוצאה שלנו היא לא מושלמת, אבל היא נפלאה. מחר ב3 לפנות בוקר ינחתו כאן בעזרת השם מיקי בליינה ואברה, אחרי מסע לא פשוט של ייסורים, וכיוון שמדובר בקהילה רוחנית מאוד, וגם אני מאמינה בהשגחה ובבורא עולם, אמרתי להם, בואו תלמדו מושג חדש, קוראים לזה יסורי גאולה, פעמי משיח. אז מחר ב3 בבוקר הם ינחתו, חלק מחבריי שנמצאים כאן יקבלו אותם, ואנחנו נשתה קפה, נלך לכותל, לכנסת וכל השאר. אני רוצה להגיד כמה מילים קצרות לפני תחילת הסרט. אני רוצה להגיד איך בעצם אני מוצאת את עצמי מול קהילה כזאת, כשבשנה הזאת אני מציינת 40 שנה, מאז שהתחלתי כסטודנטית לתואר שני בחיפה, כשהתחילו להגיע ראשוני העולים לאתלית. לפני 4 שנים אני מקבלת טלפון בערב אחד מחברי משה תספאי שיושב איתנו כאן. בטלפון הזה הוא מבקש ממני לשוחח עם אדם אחד שנקרא בליינה תזבקו. משה תספאי גרם למהפך, לרעידת אדמה, לצונמי בחיי. מאותה שיחת טלפון שלאחריה הגעתי לראשונה לאתיופיה, אחרי שחזרתי מעוד קהילה יהודית מרתקת, שבט הלמבה בזימבבווי, שם חגגתי את חג הפסח, עצרתי לעצירת ביניים באתיופיה ל7 שעות, ופגשתי לראשונה את הקהילה. מאז 4 שנים, בעצם הקהילה הזאת תפסה את ליבי, נפשי, רוחי, זמני, וכל משאביי, ובמשך 4 שנים, בערך כל חצי שנה, הגעתי לאתיופיה, לעבוד עם הקהילה, לתמוך בה ולחזק אותה ולקדם תהליכים בארץ ובאתיופיה, תשמעו יותר בהמשך. אני חייבת לומר, זכיתי זכות גדולה. זכיתי לפגוש קהילה שמאמינה ללא כל ספק במוצאה, בזהותה ובזכותה להיות קהילה שווה לשאר קהילות עם ישראל. יתרה מזאת, מצפה שעם ישראל, עם ישראל הגדול, שלא הגיע אליה או חלף על פניה, ואני אומרת זאת כי אנשים רבים לאורך ההיסטוריה פגשו בקהילה, מיוסף הלוי דרך פייטלוביץ', דרך ריצ'רד פנקרס, דרך ישראלים שהגיעו לאתיופיה, עיתונאים, צלמים, כל מיני אנשים חלפו על פני הקהילה הזאת. כשאני הגעתי בשנת 2018 קיבלתי את השליחות והחלטתי להישאר. התחנה היום היא תחנה בדרך, יחד עם מנהיגי הקהילה שביקשו ממני לחשוף את סיפורם לעולם, החלטנו לעשות את הסרט הזה, ובמקביל בשנתיים האחרונות עבדנו עם עורכת מופלאה בארצות הברית שמה נינה, ועם פרופסור מרלה ברק שניידר, שהיא מומחית עולמית בנושא של יהדות באפריקה, שלקחו על עצמם לתת לנו את ההזדמנות לכתוב את הספר שמוצג בחוץ, למי שרוצה להכיר ולהבין יותר לעומק.
זה לא פשוט. חברי הקהילה, שלושה, שכתבו בספר פרקים, פלוס חוקר שאינו מתוך הקהילה, ואני, איננו כותבים אקדמיים מדופלמים. תהליך העריכה הוא תהליך של חקירה, העמקה, למידה והבנה. שני התוצרים האלה הם מבחינתנו נקודת מוצא לשלב הבא. כן, אנחנו נמשיך להיאבק שמדינת ישראל והעם היהודי יכירו בקהילה הזאת ובקהילות דומות כקהילות בעלות זכות שווה להיות חלק בלתי נפרד, כיוון שהן קהילות עתיקות יותר מהקהילות היהודיות הנורמטיביות במרכז של העולם היהודי. אנחנו נאבקים באתיופיה. יושב כאן השגריר הקודם, מר רפאל מורב, שלא רק היה שגריר מדהים באתיופיה, הפך לחבר שלי ושל הקהילה, וסייע לנו בתהליך שאנחנו קרובים לקצה שלו, לקבל אדמה לבית קברות יהודי, אדמה למבנה קבע של בית כנסת, ואדמה למרכז תרבות. אנחנו בדרך. בליינה מיקי והברה יעלו בסוף הערב הזה על הטיסה בעזרת השם באתיופיאן איירליין, ויגיעו מחר בבוקר לישראל. חלקכם יפגשו אותם בדרכים כאלה ואחרות, ואנחנו ממשיכים במסע הזה עם אורך נשימה ארוך. אני רק מקווה שאחרי שתראו את הסרט, תבחרו גם אתם להתגייס כל אחד בדרכו ובמקומו, וגם גדי ואחרים, שזה לא ייקח הפעם 150 שנה עד שהקהילה הזאת תוכר, אולי פחות. אז תודה רבה וצפייה מהנה.